נמצא סמוך למעון הרשמי של ראש הממשלה בבלפור, אליו צפוי יאיר לפיד לעבור בשבוע הבא. מה קורה מבחינת ההכנות? נכון, ממש כאן מאחוריי, במקום של המעון הרשמי, סמוך אבל בניין ליד, יאיר לפיד צפוי להיכנס לכאן. כרגע ההבטחה כאן יחסית רופפת למעון מאובטח שכזה. בבית של לפיד בתל אביב אנחנו יודעים שתגברו את ההבטחה. פה בלילה אני מבין גם שהשומרים הולכים, אבל בשבוע הבא יאיר לפיד צפוי לבוא לכאן מאחוריי. ההבטחה כאן תראה אחרת לגמרי, והבידוק הביטחוני והשערים וכל מה שהכרנו במעון הרשמי יהיה כאן עד לתקופה שבלפור תשופץ. אנחנו כבר יודעים שזה מתעכב הרבה זמן, אבל כרגע זה תמונת המצב. כן, ממעון למעון, למעונו של בנט ברעננה, והביקורת הקשה באמת שהותחה סביב העניין הזה. היום החלו לפרק את סידורי האבטחה במקום. נכון, היום ממש ברגע שנפתלי בנט סיים את תפקידו והעביר את המושכות ליאיר לפיד, ברגע שהכנסת פוזרה, שכני בנט ברעננה נושמים לרווחה. המחסומים, מחסומי הענק, כל הביצורים שראינו נפתחו לרווחה, והרחוב הזה שהיה סגור ככלא, אפשר לומר, כך אומרים השכנים, נפתח כולו. דיברנו עם כמה מהשכנים, בואו נראה קטע ממה שהם אמרו לנו היום. לא סתם אמרנו היום, בהלל זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. אנחנו מאוד מאוד שמחים. היה מאוד קשה לשמוע את מר בנט, שהוא אמר, הצנע לכת עם אלוקיך. נדרסנו, נרמסנו, ועכשיו סוף כל סוף באיזה דרך חומת ברלין נופלת. נפתחת במכה אחת, ב-11:28 בבוקר, הנחיה אחת נגמר. תודה מוטי. נעבור אליך כתב...